ולוגמס יום 14! לצלם ולוג, כי אתמול אתם יודעים לא צילמתי, וכן, אני מקווה שאף אחד לא נלחץ יותר מדי מהלייב שהיה אתמול. כמובן שזה היה מתוכנן ועשיתי זה למען מטרה טובה, אז אני מאוד מקווה שאף אחד לא באמת נלחץ מזה. אני בטוחה שהרבה נלחצו מזה, אבל זה היה הפואנטה, זה היה כאילו לקבל את התשומת לב שלכם. אז גם אם אתם צעירים יותר וצופים בי וכאלה, ואתם באוטו עם חבר יותר גדול או עם הורה או עם אח גדול ומתעסקים בטלפון בזמן שאתם באוטו ואתם מרגישים בזה לא בנוח, תגידו משהו, תגידו שאתם לא מרגישים בנוח שהם מתעסקים בטלפון, כי זה שם את החיים שלכם בסכנה. אוקיי, אז אנחנו נמשיך, לא יודעת מה יצא לי שם, אנחנו נמשיך עם ולוג מקל כמו שמתוכנן. אתמול בעצם הייתי באמת בצילומים של ערוץ הילדים, וזה היה מעייף, מ-5 בבוקר עד כמעט 9 בלילה. וואו, זה היה ממש ממש מעייף. חזרתי הביתה, כאילו לא יכל לי לדבר. עידן דיבר איתי ואני כזה, אני לא יכולה לדבר איתך, אפשר לדבר מחר. כאילו, לא יכלתי, מרוב שדיברתי כל כך הרבה בצילומים. אבל חזרתי ואני יכולה לדבר, והרבה מכם אמרתם לי, מה מלא זמן לא פתחתם, או פתחת את האדוונט קלנדר שלך, וזה נכון, אני לא פתחתי אותו, אז אנחנו צריכים ללכת אחורה, כי כל התקופה שהייתי בברלין, לא פתחתי. אז בואו נפתח את זה ביחד. 6, 7 פתחתי? רגע, 7 פתחתי, נראה לי 8 לא. נכון, איפה 8? הנה, בואו נראה מה קיבלנו ב-8. סבון? שאור קרים, כן, סבון למקלחת. אוקיי, זה 8, 9. מה זה? סופ, סבון. סבון מוצק. אוקיי, 9, עכשיו אני צריכה את 10, הנה 10. מה קיבלתי ב-10? מה זה? Ultra Rich Face Cream, 25% חמת שעה, זה טוב לחורף. זה היה 10, אנחנו צריכים להמשיך ל-11, אימאלה, כמה ימים יש לנו. אני עושה את זה כולה באותו יום. מה זה? זה נראה לי השמפו. נכון? לא, שאור ג'ל, זה גם סבון למקלחת. אלה אני ממש אוהבת, כי זה גודל שאני שמה בתיק לחדר כושר. לא שהייתי בחדר כושר לאחרונה, אבל כמו שאתם רואים, חודש ממש עמוס. אנחנו ב-12. בואו נראה. 12. זה נראה לי גם לפנים. זה מהסדרה של האימורטל. Essential Water. מי פנים? זה טוב לאנטי-אייג'ינג. זה היה 12, עכשיו אנחנו צריכים 13. איפה 13? הנה אתה פה בפינה. אומייגאד, כמה מוצרים, אני פותחת לבת אחת, זה כאילו הורס את כל החוויה, אבל לא נורא. 13 זה על אתמול, זה הפוט קרים, 15% חמת שעה, אני מתה על המוצר הזה. ועכשיו מה שבאמת היום, שזה ה-14, כי היום ה-14 בדצמבר בזמן שאני מצלמת, זה עוד סבון גוף, מהסדרה של השקדים. אני מתה על הסדרה הזו, נראה לי אהובה עליי של אוקסיטן, ואף פעם לא יצא לי לנסות את זה. זה cleansing and exfoliating, הוא עושה גם peeling. איזה כיף. אז מפה לשם הגעתי לבית ספרינג, שיש להם כאן את כל התצוגה של כל הפסמים ונרות והכל, ואני יושבת כאן עם אמה, שהגיעה מצרפת, והיא בעצם התפקיד שלה זה, היא עובדת עם מותגים כדי
וואו, איך אני אסביר את זה בעברית? כדי למצוא למותג את התמצית, את הריחות שהם רוצים כשהם בעצם משיקים פסמים חדשים ונרות ודברים כאלה. והיא עושה לי סדנה שאני אבין יותר טוב, כדי שכשאני צריכה לתאר לכם במילים את הניחוחות, כי אתם יודעים שאני גם ממש ממש גרועה בזה, מה יש בפנים, אז היא הולכת ללמד אותי איך מבדילים בין הריחות ואיך מסבירים אותם במילים. Did you understand? Most I really. Was I okay? Was I right? It's your right. Okay, good. Okay. אז עכשיו אנחנו מתחילים. Let's go. So first of all, you know that regarding ingredients for the perfumers, they can play with around 3,000 to 4,000 different ingredients. But this one is a natural one. No, oops. No. This one here. It's a pure essential oil, okay? Okay, it's citrusy. Very good. That's exactly the factory family. Because we will start from the fresher to the warmer. Yeah, there's orange, right? It's not orange. Wait. But it's in the family. Because citrus, so citrus, as you said, is from all one family, which is orange, grapefruit, tangerine, lemon, citron, lemon. No, you have lemon and you have citron. Ah, lime maybe? No, lime is lime, lemon is lemon, citron is citron. It's something different? It's something different. It's like etrog, favorite. I have no idea how to say it in English. I don't know. I know, citron. Fran Mispar Stein. It's only 10% of the smell, 90% of a solvent, neutral one, okay, to make it a bit weaker. Don't put it on your nose because it's strong. Okay. So what does it smell for you? Oh. Ooh, it is strong. Minty. No? There is something a bit minty, but that's not the main. Smell it like that, maybe. Like, make a win. All done. But it will make it lighter. But you are like, so it's fresh for you. Apple? Yes. Yeah. Now you look at the name. Yeah. It can be used for perfumes, for candles, for shower gel, for shampoo, for any kind of product application. Yeah. Yeah, it reminds me of shampoo a little. That's right. Yes, because most of the shampoo are made with green apple. Like 95% of them. Wow, yeah. Smells like Pantene. Exactly. Because you have a huge quantity inside. טוב, מנסים משהו יותר קשה. בוא נראה אם אני אצליח. This one is much more difficult to smell, but it's also a fruity note, but it's not a top note, it's a bottom note. Okay, yeah. Okay? So it's very deep. You don't smell it from the start. It will take some time for your nose to adapt. Cherry? Red fruit, yes, but not cherry. Framboise? Yes. That's what I was going to say at the beginning, yeah. And then I changed my mind because I said I don't know if they... Cherry would be a bit more top note. Raspberry is really a bottom. תקשיבו, אני עכשיו גאון של פסמים. אתם לא מבינים איזה ידע יש לי. והחמודה, תראו, היא הביאה לי את כל התמציות. ועכשיו אני אוכל לשים אותם בבית ולשחק איתם וללמוד אותם יותר טוב, ואני מרגישה שהידע הרבה יותר רחב עכשיו. ואולי אני אוכל לעשות מזה תוכן לערוץ, אולי, אבל פדיחות, כאילו אני מפחדת לעשות תוכן. ואז אמא תראה את הסרטון והיא תעשה כזה לא, מה אמרת, הרסת את הכל, אז אני לא יודעת, אני קצת מפחדת, אבל תגידו לי בתגובות אם זה מעניין אתכם לראות. היה מדהים, היה באמת מרתק, אני ידעתי שיש עולם שלם של פסמים, כאילו ידעתי שזה קיים, פשוט לא ידעתי על זה שום דבר. וסוף סוף האמת שזה משהו שהרבה זמן אני מתעניינת בו ורוצה לדעת על זה יותר, על עניין ה... פסמים וזה, וכאילו בשביל שאני אוכל באמת להריח בושם ולהבין כאילו מה אני מריחה. אני עם פיצה מהיילו כי אני ממהרת, אני הולכת לסדנה, לא סדנה, אני הולכת לבלות עם ילדה צופה שלי את היום הולדת והחברות שלה, אנחנו הולכים לבלות ביחד. או, יש לי טלפון. אני אחרי פיצה, אז עם האודם שלי לא נראה כל כך משהו. That's the reason. יש לי עוד נשנוש ואני מתלבטת אם לאכול אחד עכשיו או לשמור את זה לאחר כך. אני אוכל אחד עכשיו.
עכשיו, ושני אני אשמור לאחר כך. זה נורא מה שקורה פה עכשיו, אל תלמדו ממני, זה נורא, אבל כשיש ימים עמוסים כאלה של on the go ואין זמן לאכול, באמת, כאילו זה היה ברמה של, לא היה לי זמן אפילו לשבת ולקנות סנדוויץ', שלא יכינו לי את הסנדוויץ', אפילו לא חיממו לי את הפיצה, פשוט לקחתי את זה ככה. זה הכי לא בריא שיש, כל מה שקורה כאן, אבל בסדר, זה קורה מדי פעם. אתמול בצילומים היה באמת, באמת קשה, כי תחשבו שכאילו אני המנחה של התוכנית, אני זאת שמצלמים כל הזמן, וגם כשנגיד יש הפסקה בין טייקים או משהו כזה, כאילו אני צריכה ללכת ולהחליף בגדים או טאצ'אפים לאיפור או לא יודעת מה, כל שאר ההפקה כאילו הם יכולים לשבת לשתות קפה, לאכול משהו בינתיים. אני כאילו חוץ מההפסקה המסודרת של הפסקת צהריים שעשינו, אני לא אכלתי, וכאילו בערב הם הזמינו פיצה, ובזמן שאני ישבתי וכאילו צילמתי, ראיתי את כולם מאחורי המצלמה אוכלים את הפיצה, ואז שסיימנו את הצילומים אמרתי נשאר פיצה, וכולם כזה לא נשאר כלום. אז קיצור, הימים האחרונים באמת זה כל כך לא מסודר באוכל, או שאני לא אוכלת כלום או שאני אוכלת זבל, וזה נורא, זה באמת באמת נורא. אז אני כאילו מחכה קצת שהתקופה הזאת תעבור של דצמבר, כי דצמבר זה חודש כאילו הכי עמוס שהיה לי ever. אני מחכה קצת שזה יעבור בשביל שינואר יחזור ואני אחזור לשגרה שלי ולספורט ולאכול מסודר יותר וכאלה. טוב, מסתבר שזו הפתעה. אני מולדת יודעת. מזל טוב! יא! יא! ברחו ממני! הנה אשלי! הנה אני! היי גייז! אז היי גייז, והיום אני הולכת לעשות לכם סרטון, הדרכה, איך להתאפר לבת מצווה. רגע, אשלי, אפשר סלפי? יאללה עכשיו, מה אני לעשות? הרגע חזרתי מלהוציא את ג'אנגו לטיול. ג'אנגו, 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 וכל כך קר בחוץ וגשום וכזה כיף, ואני עם האגז שלי, ולא לשפוט, אני יצאתי החוצה עם איל, אגז ופיג'אמה. אני לא חושבת שהראיתי לכם את הפיג'אמה הזו. יש לי וונזי מטורף של רוץ, החברה הקנדית האהובה עליי בערך, וזה בגדים סופר איכותיים וזה, וכן, יצאתי עם פיג'אמה, אבל זה מה שכיף בחורף, שאפשר לשים מעיל ומגפיים, ומתחת אף אחד לא רואה מה שאתה באמת לובש. שתדעו שבקנדה הייתי עושה את זה מלא, כי בקנדה הרי בחורף כאילו ממש קר, ממש ממש קר, אז אין סיכוי שאתה מוריד את המעיל. אז אם היו ימים, אני לא צוחקת, שהייתי יוצאת והולכת נגיד לטייל בחנויות ברחוב כאילו בעיר, והייתי עם כאילו בלי חזייה, עם פיג'אמה, עם סוואטשרט, כאילו הכי כלום מתחת, ופשוט מעיל ומגפיים, ואז לא רואים גם ככה. הנה אני בארון הפצפון שלי, מנסה להחזיר את האגז שלי למקום. אומייגאד, הארון פצפון. טוב, תראו, בארון יש לי מלא מלא צעצועים מוחבאים, גם פה מתחת, אני לא יודעת אם תראו את זה, אבל החבאתי מלא מלא צעצועים כי אני אוספת מלא מתנות לאריה וליה לחנוכה. ו... רגע, יש לי גם מתנה. הנה, רגע. החבאתי את זה פה מאחורה. רואים שקית של ספרינג? אז היום שהייתי בעצם במקום של ספרינג, אז כן, הם נתנו לי בושם לגבר להביא לי עידן מתנה. אז גם את זה החבאתי. ואני אביא לכולם את המתנות שלהם בחנוכה. כן, ופה בחדר עכשיו אני הדלקתי נר, כי עדיין עידן הלך לאסוף את הבנות מסבתא, היא אספה אותם מהגנים היום. אז עידן הלך לאסוף אותם, ואני בינתיים הדלקתי מלא נרות, ויש לי את הקישוטים, וכל כך כיף לי. ואני כמעט נגמר, ואני כל כך עצובה. זה האמבר, לא, דארק פאשן. וואו, זה טוב.
אתם לא מבינים, יש איזה ריח של פטל. עכשיו שכאילו הייתי, אחרי שהייתי כאילו בסדנה, אז עכשיו אני יכולה להריח את הריחות שיש בנרות ובבשמים, ואני מרגישה שאני יותר בקיאה בזה. אני רוצה ללמוד יותר על ריחות, וזה הרויאל מגנוליה. רויאל מגנוליה, אומייגאד, עכשיו אני מנסה להריח כאילו מה יש בזה, ואני לא רוצה לעשות פדיחות אחרי שהיא לימדה אותי, אמא, מה זה מקסימה. ואני רואה שעידן תלה את הגרביים בצורה קצת יותר טובה, תראו איזה חמוד זה עם כל השמות שלנו. וזהו, אני הולכת טיפה לארגן את הבית, יש כאן קצת בלגנס, אני ארגן טיפה לפני שהבנות יבואו הביתה, ואני אוריד גם איפור בינתיים. השיער שלי עדיין רטוב, כאילו מהמקלחת שעשיתי עוד בבוקר, כי ירד עליי גם גשם, אז הוא כאילו לא ממש התייבש, ואז עוד ירד על זה גשם, אז הוא התייבש ממש לא יפה, אז אולי אני גם אעביר איזה מחליק על זה או משהו. It's winter. You're scared? Why are you scared? Peppa Pig, where's Peppa Pig? Oh, Peppa Pig! It's winter, and in winter time, we like to snuggle. היה יום טוב היום. איך היה לך היום? בסדר. זהו, רק בסדר? אין לי כוח. מה? היה לייב? מה היה בלייב? לא ראיתי. לא ראית שעשיתי תאונה בלייב? לא. אבוי לי, את בסדר? את חיה? אני חיה. אוקיי. אני נראה לי הלחצתי כמה בקשיות, אבל אני בסדר. רגע, כבר יודעת שזה לא אמיתי? כן, בטח. כמה זמן החזקת אותם במתח? 3 שניות. אה, זהו? כן. רגע, אז איך ביימתם את זה באמצע הלייב? המחורה הקלעים. זה בעריכה. אז לא היה לייב? Why are you scared? לא היה לייב? From the rain, you're scared? Yeah. You don't need to be scared. Rain is just water. And it's good. It's good, right? The rain is good for the grass. יש לי הרבה מה לסדר. עידן הביא לי טייקווי מג'ירף, כי לא הספקתי כל כך לאכול. תודה עידן. אין פה צ'ופסטיקס. אה, אולי זה בצד? יש צ'ופסטיקס. תראו זה בלגן, אני חייבת לסדר את הבית. ואין לי כוח. והרגע ראיתי סרטון של מאי, עידן. אתה יודע מי זאת מאי, כן? עידן, מאי? מאי וורלד? מאי? היא עלתה סרטון על כאילו איך שהיא גילתה, כאילו הרגע שבו היא גילתה שג'סטין ביבר מגיע לארץ. והיא מה זה חמודה, כי היא הייתה כאילו ממש בליברית שהיא הייתה ילדה. כאילו ילדה, היא עדיין ילדה. אתה שומע? כן. בקיצור, היא עלתה שם קליפ, כאילו כנראה מהחדשות או משהו, נכון? ג'סטין היה פה לפני איזה 3 שנים? מה נגיד? מה אתה לא יודע? היה, ואני רציתי ללכת להופעה אז, ולא הלכתי כמו מטומטמת. הפעם זה לא יקרה, הפעם אני אלך. והיא עלתה כאילו איזה קליפ כזה שהיא הייתה כאילו לפני כמה שנים, שראינו אותה על זה שכאילו, יאה, ג'סטין מגיע לארץ, קיצור, מה זה חמודה. אתה יפה? אתה רוצה לראות איתי The Voice? יו, אנשים מה זה נבהלו מהסרטון? לא ראיתי. לא ראית? ואנשים כאילו כעסו עליי שתוך כדי אני כאילו עם הטלפון, הם ממש כעסו עליי. עכשיו יש אנשים שמרוב שהם כעסו עליי, הם יצאו באמצע הסרטון. הם כאילו רשמו לי, זה מגעיל, אני לא יכולה לראות את זה, כאילו לא יכולה לראות את זה, ויצאו מהסרטון ולא הספיקו לראות את כל המסר. אז אם אתם רואים את הסרטון הזה ולא יצא לכם לראות עד הסוף, זה היה למטרה טובה, לא סתם הייתי בטלפון בזמן הנהיגה. זה באמת היה מסר חשוב בסרטון. מתי זה? בסוף הסרטון. תראו איזה בעל, הוא אפילו לא יראה את כל הסרטון, הוא ירוץ ישר לפאנצ' ליין. טוב. אני הולכת לאכול איקס את ג'ירף. אנחנו רואים את הוויס, ואני הולכת לשים לק עכשיו, קיבלתי בדיוק את ה-OPI גלידר משהו, שימר דאס, זה לכבוד הסילבסטר נראה לי, הם עושים כזה נאצנצים ללקים, אז אני הולכת לשחק עם זה רגע ולראות
מה הסיפור עם הדבר הזה? אתם רואים איזה יופי? נראה לי זה מהמם, בוא נראה אבל כמה זמן זה יחזיק מעמד, כי זה כאילו מרגישים את הנצנצים וכאלה, אבל זה מהמם. טוב, נראה לי אנחנו נמשיך כאן עם לראות The Voice ואז אני אערוך את הוולוג הזה. That's it. אז לילה טוב וניפגש מחר, ומחר אני בצילומים ל-The Voice. אז יאללה, ניפגש מחר. מתי זה יהיה בטלוויזיה? במוצאי שבת, בשש בערב בשבת, נראה לי. קוראים לתוכנית על הכל. See you there.